קפה למיקי חיימוביץ' ויעקב אילון. אני לא מאמין, אני צריכה מים, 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 מים. תביא לי מים, יעקב, אני מתרגשת, מיקי. ערב טוב, יעקב אילון ומיקי חיימוביץ' באולפן החדשות החדש בנווה אילן. ערב טוב. לימור פה קצת... כן, אני נורא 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 מדרום, מתרגשת. טוב, קודם כל ברוכות על האולפן. לימור, את בסדר? כן, אבל אתם כל כך נראים מעולה שניכם, רק קצת בעיה אחת, אתם רחוקים מדי, לדעתי. זה האולפן החדש. באולפן החדש יש טיפה ניקור. ריחוק, ריחוק. אבל חוץ מזה האולפן באמת נראה מדהים, באמת. נכון, נכון. אתם רוצים לראות אותו? כן, כן. טוב, הנה נראה לכם. בבקשה. וואי, וואי, זה בן אדם יושב בשבעה מטר למעלה, נכון? האמת, נראה ממש מאולמי בברלי הילס בחוב המסגר. תסתכל, שימון, איזה יופי האולפן שלהם, לעומת האורווה שאתה מושיב אותי פה לידך. תודה לי. מיקי ויעקב רוצים להגיד לך כמה מילים אישיות, כי בכל זאת היום זה גם יום ש... בבקשה. בשמחה, בשמחה. כן, זה אירוע בקנה מידה ממש גלדיולי. גלדיולי. אני רציתי קודם כל להביע את צערי. אני באמת מאוד תחסרי לנו, לימור. ורציתי, אם את מוכנה, לגלות לנו את הסוד, כי אני מאוד רוצה לדעת, זה מאוד, אני אשתמש בזה בעתיד, אני מבטיחה, מאיפה הבגדים? כי אני חשבתי אולי בכל זאת, אולי אני... אולי לפעמים גם באמת... צריכה ללמוד עוד קצת ו... היא אומרת את זה כל הזמן, אופנת... אופנת ג'יזלמן, היא אלנבי מאחורי מכון העיסוי. טוב, בבקשה, לימור. אז מה אתה אומר, שנגלה להם את הדבר הכי חשוב? מה נגלה? טוב. עכשיו מותר לגלות, כולם שואלים למה אני עוזבת. אז ככה, מיקי הולכת להחליף אותי פה, שמעון, ויעקב, אני בדרך אליך. אוה, אלה החדשות האמיתיות. באמת? אנחנו בנינו את כל זה במיוחד בשבילך. אני יודעת, זה קצת קטן עליי האולפן שלך, אבל אנחנו נשב קרוב, ומיקי, לא בעיה, את יושבת פה, כל כמה דקות תגידי, אמנק ארגלו, אמנק ארגלו, אמנק ארגלו, ואני, עם יעקב, נגיש חדשות, אני מאמינה, יותר מעניינות ויותר מסעירות. ותקראי לו שימון או שוקי. איך שהוא ירצה, אני אקרא לו, כך שיבוא. טוב, יעקב תתכונן, כן, היא מגיעה... כן, באמת יכולות להיות חדשות יותר טובות. אבל לא, יפה לכם, אתם מתאימים. כמו שאני ושימון. יצא לכם לדבר על זה, אני חושב, עוד בהמשך. תודה רבה, יעקב אילון ומיקי חיימוביץ', באמת שיעורות חדשות טובות. מיקי, אני אלווה לך בגדים. תודה. טוב, חייבים עכשיו לצאת להפסקה קצרה, אני מזכיר היום...